טוב. אומרים שבדרך כלל הרבנים לא צריכים להתעסק עם פוליטיקה. זה לא מדויק כל כך. כידוע, משה רבנו, שהמלמד של כל הרבנים כולם, הוא כן להתעסק עם פוליטיקה. הוא הולך לפרעה, אנחנו בחודש אדר, אז מרדכי היהודי התעסק מאוד עם פוליטיקה. בזכות שהתעסק עם זה, אנחנו נמצאים פה היום. מתתיה בן יוחנן גאון גדול, גם התעסק עם פוליטיקה. הדיבור הזה, מה זה, מה פירוש? אל תתערב לי בחיים. אל תתערב בהנהגת החיים, תישאר ספון לבית המדרש. זה הפירוש. אתם הרבנים שבו בית כנסת. אתם הרבנים תעסקו בקשרות. התורה, כידוע, מתעסקת בכל. ירמיהו מייעץ לצדקיהו האם לעשות ברית, ברית עם פרעה או עם, או עם נבוכדנצר. הוא אומר לו, תשמע, אלוקים החליט שפרעה זה פסה. שלום. אל תכרות איתו ברית, למרות שאני לא הולך כתחזק. זה הליך שהולך ודועך נבוכדנצר, תהליך שהולך ועולה. גם הוא ידעך יום אחד. אבל עכשיו הוא, אלוקים עכשיו מסגיל הגויים. עכשיו אלוקים החליט שנבוכדנצר הוא ינהל את העולם בשבילו. מה אתה קוראת ברית עם אדם שכבר מחקתי אותו? לצערנו, הם לא שמעו בקולו של ירמיהו. לא בגלל זה ירמיהו לא יורד איתם, ירמיהו יורד איתם למצרים, למרות שהם לא שומעים בקולו, והם עושים את הטעות. בסוף של דבר, כל אותה קהילה שירדה למצרים, שלמה המחיר? נבוכדנצר בא, מחריב את מצרים, מחריב גם אותם. זה, לפעמים יש למנהיג ראייה גדולה שהוא רואה מעל ומעבר. כשבא הרב צדוק ואמר לרוטשילד, חבל לך להשקיע בהעברת יהודים מאירופה לדרום אמריקה, זה לא יחזיק מעמד, זה זמני. להעביר אותם לארץ ישראל, שיעלו לארץ ישראל. הרב צדוק היה הרב של פריז, אחר כך היה הרב של צרפת. הוא זה שהשפיע על רוטשילד, לא להשקיע בדרום אמריקה ובצפון אמריקה, כמו שהירש עשה בהתחלה, גם שהוא עשה בהתחלה גם כן. אלא אמר, תשמע, אין לזה עתיד. יהודים יעברו לשם, יתבוללו. מין ראייה ארוכת טווח, מאוד חכמה. אז גם פה אנחנו צריכים את אותה המחשבה, את הראייה ארוכת טווח. באמת צריך להבין את השאלה הכי חשובה. אני אספר לכם דבר ממש מרתק, שאנחנו עסקנו בתקופה האחרונה. זה מה שנקרא חיבור בין המפלגות. דבר מאוד פלאי. מה הדבר הפלא? אנחנו, כדי לנסות לבדוק איך עושים חיבור, אז ישבנו ודיברנו ועשינו שודור מסע ומתן. וגם אמרנו, תשמעו, אם אתם מחברים את נגיד מצביעי ייחוד לאומי יחד עם הבית היהודי, אז זה גורע, כיוון שיש פה אנשים שהם נגיד של הבית היהודי, הרעננה ופתח תקווה, בשבילהם ציר 60, נערך 0.3, מה שנקרא. בשביל 0.3, 0.2, אז זה יחיק אנשים וישלח אותם. אז כל סקר שאתה מחבר את שניהם יחד, מוסיף לך חצי מנדט. לא גורע. השאלה, אתה מחבר אותם לעוצמה יהודית, אלה בכלל נער הגבעות, אלה בכלל ספק ממלכתי. מסתבר שאם אתה מחבר את 4 המנדטים של הבית היהודי, 3.5-4, עם השתיים של עוצמה, באופן פלא, לא יודע איך זה קורה במתמטיקה, יוצא לך 8. אם אתה מחבר את האחד של אלי שי, יוצא לך 12. עכשיו זה, מה שאני אומר לכם, נבדק בערך 10 סקרים שונים. זאת אומרת, זה לא תחל להגיד מישהו קנה, מישהו מחר, מישהו זה, מישהו פה. איך זה קורה דבר כזה? עכשיו זה גם קורה במפלגות שמאל דבר כזה. כל חיבור של 0 עם 0 יוצא 3. 0 עם 0 עם 0 יוצא 6. זה לא יאומן הדבר הזה. אלה עובדות בלתי ניתנות לערעור.
מאוד מזכיר את הפסוק, חבור עצבים אפרים אנחנו, שכולנו מכירים אותו מהגמרא, נכון? אבל הוא גם מהמציאות. והמציאות היא כזאת, שכשאתה מחבר משהו, אפילו עם זה עצבים, זאת אומרת, מתחברים לצורך עבודה זרה. אנחנו, הוכחה. הוכחה הייתה מדור של אחיו מול דורו של שאול. שהדור של שאול כתוב, הם היו עדיין קצת, כאילו, שיריים של תקופת השופטים. תקופת השופטים, המאפיין הוא, זה העובדה שכל פעם שופט משבט אחר הוא השופט, וכל פעם חלקים אחרים הולכים איתו, חלקים, הפיצול הזה אפשר לכל השוסים מסביב ומשמאל, לשוט את ישראל. בימי דבורה, זה קצת מנסים איזושהי בחינה מסוימת של מלכות, ואז היא באה בתלונות לכל אלה שישבו בצד ולא לא באו לעזור. איך אתם לא מרגישים שותפים? איך אתם, אז מה התוצאה שאתם לא מרגישים שותפים? ששישרא עושה עוול ולוקח לכל כל חייל שלו, הוא לוקח איזה בחורה אחת או שתיים מעם ישראל. רחם רחתיים וראש גבר. והם כאילו, זה האופן שהם מתנהלים בו. אנחנו צריכים להיות כאלה עם שפל. למה? כי אתם לא מתאחדים. לא מתאחדים, זה המחיר. לעומת זאת, אחאב. אחאב הוא אולי מלך עובד עבודה זרה, אבל כתוב עליו שהוא מלך על כל העולם. אחד המלכים שמלכו בכיפה, אבל זה פלא, אני זוכר כשלמדתי את זה בפעם ופעם בגמרא, אמרתי, מה זה הגמרא אומרת מלך פה, מלך בכיפה? איך מלך בכיפה? הרי יש תיאורים שהם מלחמות שלו מול ארם, שהוא כמו שני חשיפי עזים, צבא כזה קטן, מול צבא, אבל היה לו כישרון, שהגמרא מביאה אותו, שהוא אומר לאליהו, האם יש ממלכה שלא הפלחתי לחפש אותך? זאת אומרת, הוא הצליח לייצר יחסים בינלאומיים כאלה, שבו הוא יוצר קשר עם כל העולם. אחת הדוגמאות שהשבוע נתתי בשיעור בכל צופייך, זה על החוכמה של שלמה. מה הייתה החוכמה של שלמה המלך? שהיה לו שלום מכל הארצות מסביב. למה כתוב שהיה חכם מכל חוכמת בני קדם, כל חוכמת מצרים. מה אומרת, חוכמת בני קדם זה היו בקיעים, כל מיני חוכמות של כשפים, סוג של משנה. מה הפוינט פה? בני קדם זה מזרח, מצרים זה כידוע מערבית לארץ ישראל. היכולת להכיל בתוכו את היכולת לדבר עם זה ולדבר עם זה. לדבר עם תרבויות שונות. הוא היה חכם, באמת הוא חכם מכל האדם. מה זה מכל האדם? מכל האדם בפשט זה יותר מכל האדם. וכל אחד מבין שבתוך המילה הזאת יש חכם מכל האדם, הכוונה מתוך, זאת אומרת. מכל מלמדה הסכלתי כזה, כן? מכל מה שהוא פגש הוא למד, ואז הוא הכיל את הכל. אבל יש לו מכל מי שמסביב. חכם מקלקול, מדרדה, מאיתן ומהימן. מה זה חכם מהם? הרי הם היו באמת, באמת הם יותר חכמים ממנו. למה? כי הם מבני זרח והוא מבן פרץ, כן? זרח זה שייך למלכות של עתיד לבוא. ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך ייראה, נכון? הם שייכים ללמוד את המשיח. אז איך הוא יכול להיות יותר חכם מהם? מכל בני זרח. אלא שהוא עכשיו המלך, הם לא המלכים. כשהוא המלך, כן, אז הוא לוקח את החוכמה שלהם ומשתמש בה. הוא לוקח, כמו בכסף, הוא לוקח מיסים לכולם, ואם הם מיסים, נכון? הוא בונה לכולם, ככה זה גם בחוכמה. וככה זה גם באישיות, הוא, כן, ברור? זו הייתה הטעות כמובן של הבן שלו, של רחבעם בן שלמה. מה משתמש בחוכמה זה? ממש כאילו מבין את ה... לוקח, לא לוקח לעצמו, למעטפות, אולמרט כזה, כן? אלא לוקח בשביל צורך. משתמש, לוקח את ה... כמו שלמה, לוקח את הפועלים ובונה להם את בית המקדש. אז הוא לוקח מס, נכון?
ובמס הזה הוא בונה בית המקדש, הוא בונה דרכים, הוא בונה יוצאים, הוא בונה זה. אז גם בחוכמה. הוא לא, מכל מלמדי השכלתי, אבל לא בשביל להשכיל שאני אקבל תואר פרופסור ורקטור, אלא בשביל ללמד. אני לוקח ומעניק. זה האחדות, כן? זה מה שקוראים, לית להם מגרמה כלום, זה מלכות שאין לה מעצמה כלום. היא לוקחת את הכל, נותנת את הכל. ברור? כן, כן. מכאן זה לפוליטיקה. זה הסיבה שבגללה, כאשר אתה לוקח מפלגות ואתה מחבר אותן, זה יוצא לך פתאום, למה זה? מה יש בזה? מה יש פה? מה הפוינט הרוחני שלימוד מאחרי הפוליטיקה הזאת? מה הפוינט הרוחני? הנקודה היא, המהר"ל כותב אותה, מרהילה מבחינת התפיסה שלה. אנחנו אומרים, כי בצלם אלוקים עשה את האדם, נכון? אז את מי הוא עשה בצלם אלוקים, הקדוש ברוך הוא? כל אחד חושב, אותי, אותו, כל אחד, וזה נכון. אבל כל אחד ידע שמשל בחתונה אתה אומר זה פלג גופה, נכון? ובחתונה זה יוצר האדם. עד כאן בסודה? זאת אומרת, יש בחינות שאתה אומר, יש בחינה שאני כשלעצמי צלם אלוקים, נכון? יש לזה ביטוי גם בגלחתי, כשאתה קם בבוקר, אתה אוכל את הפנים, אתה מכבד את צלם אלוקים שבך, כן? ויש בחינה שאתה בא ואומר שאני בתוך המכלול, אז אני פלג. ויש את המציאות של מעמד הר סיני, שבו עם ישראל כאיש אחד בלב אחד. מה פירוש כאיש אחד בלב אחד? אז המקובלים העריכו להסביר שכל אחד מאיתנו הוא במרקם הזה שנקרא איש אחד, שבו עם ישראל כולו עומד, כן, כאיש אחד. במרקם הזה אתה כתף, אתה יד, אתה עין, אתה פה, אתה זה, כל אחד במרקם הזה, כן, הציור ברור. כן? רש"י גם מביא אותו על הפסוק, אין בן דוד בעד שיכלו נשמות שבגוף. מה פה שיכלו נשמות שבגוף? יש כמו הגוף, סק כזה גדול, בצורת גוף, כן? שיש בו נשמות, חלק מהנשמות נמצאים בסק הזה פה, חלק נמצאים בסק הזה שם. הן צריכות כולן לבוא לידי ביטוי, עד שהן לא באות לידי ביטוי, העולם לא מסתדר. כשהן יבואו לידי ביטוי, יכלו נשמות שבגוף. אז יש אפשרות להביא את המשיח. פירוש מדהים. אבל הוא נותן לנו הדרך להבין שאנחנו נמצאים כמו, כולנו כמו גוף. במעמד הר סיני הסתדרנו כמו גוף. באופן פלאי, אלוקי, לא שהיינו שם. אולי כן, לא יודע. סתומי לא. אבל עשו אותנו שם. לקחו אותנו, אמרו, אתה תעמוד פה, אתה תעמוד. איזה רסר כזה בא, שם אותנו בשלשות, אתה תעמוד פה, אתה תעמוד שם. כן? רס"ר על כזה, שהעמיד אותנו בצורה הנכונה. לא שזה באופן טבעי עמדנו שם ככה. אבל עמדנו שם ככה. כי איש אחד בלב אחד. למה? כי הייתה השורת שכינה, השורת שכינה עשתה אותנו מן מציאות שהיינו כי איש אחד בלב אחד, אמרנו כי איש אחד נעשה בלב אחד, כל אחד, כן? למה אני אומר רס"ר? הרי שכשרס"ר הלך, הכל התפרק, כן? זה מה שמשה רבנו אומר, תקרבו עליי כולכם, בערבוביה, באנדרלמוסיה וזה. זקנים, צעירים דוחים את הזקנים, אין מרקם. המרקם הוא משקף יותר מכל דבר אחר את צלם אלוקים. לכן חבור עצבים מאפרים אנחנו, מרהיל. כאילו, מתי יותר קידוש שם בעולם? בימי שאול או בימי אחאב? אתה חושב, שאול, הוא לא עבד עבודה זרה, נכון? אחאב עבד עבודה זרה, אבל שיקוף צלם אלוקים בימי אחאב היה יותר. לכן הם מנצחים. מה זה מנצחים? מנצחים את העולם. חכמינו אמרו את זה בדרך הפשוטה ביותר, כמו שכולנו מכירים, ורדפו מכם חמישה, מאה, מאה, מכם רבה, רדפו, נכון? אין עוד דומה מאותם, עושים את זה עליהם מרבים, עושים את זה עליהם, נכון? שחמישה זה מאה, אז מאה צריך להיות אלפיים, איך זה רבבה?
הנה התשובה, מה התשובה האמיתית למה שכתוב שם גם בחוקותיי? איך יכול להיות שאתה מוסיף אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, זה פתאום הופך להיות... הסיבה היא, כל חיבור יוצר גילוי צלם אלוקים. נחזור. אני חושב שזה כאילו, לא חיבור שלם, כאילו, לצורך העניין, חיבור אינטרסים כזה. גם חיבור אינטרסים יוצר, יוצר, יוצר עוצמה. היום בעולם, בכלכלה, מי מנצח? בכלכלה העולמית מי מנצח? הגלובליזציה קוראים לזה. עוד פעם ננסה לחזור למילה, גלובליזציה. דהיינו. חברות גלובליות, הן מנצחות, הן. יוניליבר. איזה יוניליבר? גלובלי, עולמי. יש מפעל שוקולד בצפת, קראו לו ורד הגליל. קנתה אותו חברת מטה. מטה זו חברה שיצרת בדרך כלל מרגרינה, מרקים, והיא קנתה את מפעל ערד שמייצר את ה... בגני בוקר, כן? ואת כולם קנתה חברת יוניליבר, שהיא חברה עולמית, והחברה אומרת, רגע, אני מנהלת את העניינים עכשיו. ועד הגליל, אין לי את השם הזה, לא צריך אותו. מחקה את השם, כי בגלובלי אין לזה שום צורך. אני כל פעם, תייצרו מוצרים כל פעם בשם שאני רוצה. תייצרו לטורקיה מוצרים בשם ארדואן, ותייצרו לברזיל מוצרים בשם... מדורו, גוודו, לא משנה, תצרו לי שם, אני לא רוצה, חבל להשקיע לי בשם, השם של המפעל כדוע זה אחד הנכסים הכי ידועים שלו, לא שווה לי להשקיע בשם, השקיעו בו 100 מיליון, לא שווה לי, הפסקו, אין כבר, לא תמצאו שם יותר, שם ודגלים. לא, אין דבר כזה, כי אין צורך, אין צורך, הם מייצרים לפי, הם מייצרים בסין בשביל ישראל, ובטורקיה בשביל יפן, ויפן, זה גלובליזציה ויותר, הם עושים חשבון. מפעל קפה אליט, שהיה קפה שמייצר פה בצפת אליט, הפסיק לייצר פה קפה בצפת אליט, לא שווה. כל קפה שאתם רואים בארץ, איפה מייצרים אותו? בברזיל. חברת אליט סגרה פה את המפעל, מייצרת בברזיל, פי 100 ממה שהיא הייתה מייצרת פה, בערך, כן, קפה. כל פעם המותגים אחרים לכל העולם, זה יותר זו, יותר שווה. גם על, שמה להביא לפה את הקפה ולייצר אותו פה? אתם יודעים, לייצר שם. זה גלובליזציה. היום אתה מייצר פה את כל השבבים של כל המחשבים בכל העולם. יותר משתלם. יותר משתלם לייצר שם קפה ולייצר פה שבבים. זה גלובליזציה. במקום לייצר פה קפה בפי שלוש עלות, תייצר שם קפה, תייצר פה שבבים, במינוס שלוש עלות. זה החשבון. בגדים לא מייצרים יותר בישראל. גמרנו. מי מייצרים בגדים בישראל בעולם? לא שווה. מייצרים אותם בירדן. ירדן מייצרים בגדים, כידוע לכם. בנגלדש מייצרים בגדים. זה ככה עובד, זה הגלובליזציה, זהו, זה דבר בירקות הפירות, זה ככה, זה דבר. היום סוכר לא מייצרים פה, כי לא שווה. אתה קונה סוכר, אתה מוכר, מה שאתה יודע לייצר. מה הדבר האיכותי שלך? אותו תייצר. השינוע הוא דבר זול, התקשורת היא דבר, היום זה, היום כל המפעלים הגדולים, ככל שהמפעל יותר גדול, יש כאן מפחדים הגלובליזציה. אבל זה ככה זה עובד, ככה העולם עובד הרבה יותר טוב. גם בכלכלה, וגם אגב, במדינאות. וזה היה החוכמה של אחאב. התובנה שהעולם הוא אחד, זה ימות המשיח. אתה מדבר לי שיחה של הרב רובין מהקשות, כמו שפעם אומרים בעולם הקשות, שאם אתה אחראי על מפעל אחד, אתה יכול לשלוט במה שקורה שלך. אם אתה מבין כאילו תחום אחד, אם אתה מתפרס, אתם דברים יותר כאילו. אם אתה לא מבין גם בזה וגם בזה וגם בזה, אז מה רלוונטי קשרות שלך? אתה לא יודע מאיפה החומרי גילים האלה מגיע, ואתה יודע מאיפה זה מגיע, אתה כאילו, העולם כל כך... ברור. זה ממש פשוט. היום אחד הדברים שהפילו את... דיברנו על זה פעם, על ונצואלה. מה היה ההחלטה שהפילה את ונצואלה? האמיתית, שכל כאילו הכלכלנים שמים את האצבע. ההבנה שהוא אומר, אנחנו לא נעשה סחר עם העולם. צ'אבס. אנחנו נייצר לעצמנו את מה שאנחנו צריכים לעצמנו. האמירה הזאת קברה אותם. כי בעולם שבו ההתפתחות היא עולמית,
היום מחיר של משהו זה עולמי. ידוע. כל דבר. מחיר של תה, איפה נקבע? לא בארץ, בבורסה העולמית. מחיר יהלום זה עולמי. מחיר מצלמה זה עולמי. אם מישהו בעולם ייצר מצלמה באותו איכות, בחצי מחיר, הוא לוקח כל העולם. חוץ מכמה בועות של אנשים שלא קולטים את מה שקורה. כן? מי שייצר תה ב10% פחות, כן, באיכות גבוהה, הוא לקח את העולם. מחיר נפט הוא עולמי, כמו שהוא קרא לכל אחד, מחיר סוכר הוא עולמי, מחיר קמח הוא עולמי, מחיר אורז הוא עולמי. אם אתה מייצר משהו, אורז בעולם, במחיר שהוא פחות, יותר ממחיר עולמי, לא תמצא כמה, מה שנקרא, איפסטרים שיקנו אותו. אבל זהו, כאילו זה לא תקנה, אתה לא תהיה במסחר העולמי, וזה ברור. אז גם הכלכלה זה ככה, מי שלא עובד ככה, לא חי בעולם. אבל זה הכל כלכלי, זה גם תודעתי. אם אתה תודעתי נחסם לעולם, זה מה שפתח, זה מה שהציל את סין, שנפתחה לעולם. כל הקומוניסטים נסגרו לעולם. איימו עולם, עולם איים אליהם. אם אתה רוצה, אתה חייב לא לאיים על העולם, אתה לא צריך, הוא איים מהעולם. זה אחד הצוחות של ישראל. שהיא תורמת לעולם, והעולם תורם לה. זה לא מה שאתה צריך להימחק בעולם, להפך. אתה צריך להבין, חשיבה שלך צריכה להיות חשיבה עולמית. או שוב, חשיבה לאומית. ככל שאתה יוצר חיבורים, אתה יותר מנצח. זה נשמע כמו שיחה פוליטית או כמו שיחה הלכתית? זה שיחה פוליטית. אני בסוף אומר לכם, איזה פתק עושים בקלפי. אבל באמת יותר חשוב לי שתתפיסו את התפיסה הזאת. שתבינו כמה הדבר הזה הוא חשוב. למה זה כל כך מורכב? מה? למה זה כל כך מורכב? מכיוון ש... איך אני אתחבר עם עוצמה לישראל שהם... לא בדיוק אני, ולא בדיוק בית המדרש שאני למדתי בו. ואתה רוצה ללמוד בדיוק את בית המדרש. זה נראה שאפילו דווקא המקום התורני לא יותר. כן, בטח. כאילו, בא גנץ, אתה הרבה מכמה שמאל, הכל נהיה סלט באחד כזה, אין שם כך הרבה נישות, אבל כאילו, בין האנשים, הספיץ הזה! תורה והסוכים, בני הנהיית ישראל, אתה מקבל איזה 70 גופים. בטח. איזה קורה עם זה? זה, לפי דעתי, נספר לך סיפור מייסר. כמול ישבתי עם איזה גביר אחד, מיליארדר. אכלתי איתו לעובד. דיברנו, אז סיפרתי לו שקיבלתי פנייה מהרב קניאבסקי. אני ו... יחד עם הרב טאו, שנינו קיבלנו פנייה. הרב קניאבסקי. לפני כחודש. שהוא אומר לנו, בואו תחברו את ה... הציבות הדתית עם הציבור החרדי למפלגה אחת. בואו, סלחו לי, אומר, אנחנו, אמרתי להם, במקום, אני שם. מבחינתי, זה ימות המשיח. ככה אמרתי, אני שם, מה שאתה, אני מגויס, תקראו לי, אני בא. לצערנו, הוא נתקע, אני יודע גם למה נתקע. אולי אני אפילו יכול להגיד את זה, זה מנה מפורסמות, כן? דרי תקע את זה. דרי, אחרי שהצליחו לחבר את הדגל ואת הגודה, שהם שתי קצוות, מי שמכיר את זה בעולם החרדי, זה פשוט לא יאומן כמה שהם שתי קצוות, כן? וכמה מתח שיש ביניהם, אחרי שצליחו לחבר אותם, הוא אמר, אני לא מוכן להתחבר, מה פתאום? ספרדים יצאו לספרדים, אשכנזים יצאו לאשכנזים, לפני כ-10 שנים, הרב אליהו שלח אותי לעשות אותו דבר בדיוק. הלכתי אז, אספר לכם מה יעשה, וזה וולפסון. זה וולפסון היה יהודי בן 82, כשדיברתי איתו, שהיה תורם כל שנה 60 מיליון דולר לעולם התורה. מכובד, אה? כל שנה 60 מיליון דולר. 5 מיליון דולר בחודש. מיליון דולר בשבוע, קצת יותר. זה הכיף התרומות שלו, בסדר? מכובד, לא? אומר לי, באתי אליו, אמרתי לו, תשמע, עשיתי סקר, שילמתי אליו אז 50,000 שקל,
די, ככה, מה כזה? 50 אלף שילמתי. 50 אלף שקל שילמתי עליו. והסתבר לי שאם מחברים את כל המפלגות הדתיות יחד, אתה מקבל 32 מנדטים. אמרתי, אז היה יותר מהליכוד, אמרתי לו, 32, הנה הסקר. הוא אומר לי, נו ו... זה לא קשה, לא, לא, לא כל כך קל. אז הוא אומר לי, 32 מנדטים, לא צריכים את התרומות שלי, אומר לי. מה זה 60 מיליון דולר בשנה? כסף קטן. אם הסכום הזה אתה יכול להיות שר האוצר, יש לך תקציב של מיליארדים. מה זה 60 מיליון דולר? אני מוכן לשים את כל כספי, איך הוא אומר לי? את כל כספי. מה אני צריך? אני כבר בן 82. כל כספי כדי לעשות את האיחוד הזה. מה צריך, תגיד לי. זו הייתה השיחה. אתה מתרגל לך אותה כי... אמרתי, הולך לרב אל יושב. אמר לי, מחר. למחרת הולך לרב אל יושב, היה אצל הרב אל יושב. אבל מישהו אמר לו, כן. ואז הוא עשה כנס של כל חברי הכנסת. קח את הסקר, שם אותו לשולחן. אמר, אתם מבינים מה המשמעות? הנה הסקר. קם דרעי. אמר, תקשיב, אני חושב שהסקר הזה לא נכון. לא יהיה 32, יהיה יותר. ולכן אני מתנגד. למה אתה מתנגד? אמר לי, אנחנו דתיים לא מסוגלים, לא בשלים להנהיג מדינה. מה? אתה רוצה את קריאה, אתה מוזמן. לא, בשביל להחיל להקים מדינה. אני מתנגד. וקורית פארק. הלכו ה-50 אלף שקל. הלכו ה-60 מיליון. הלכו מה? זה הסיפור. וגם עכשיו הוא מתנגד. אני כבר הפך להיות לא רלוונטי. קיצור, דיסיפרתי את זה לגביר הזה. אמר לי, ומה הרב קניאבסקי אומר? את הרב קניאבסקי רוצה את כולם. אמר לי, הרב קניאבסקי מבין שאנחנו בימות המשיח. באותו רגע שדיברתי כבר, הגביר הזה כבר אף לי בשמיים. אני כבר לא יכול לתקשר יותר איתם. אף לי לגמרי. אני אומר לו, אה, תראה קצת. אמר לי, אתה לא מבין, הוא קלט איפה. הוא, הרב קניאבסקי, קלט איפה אנחנו נמצאים. ‫הוא לא כל כך אנחנו נמצאים. ‫תרימי אתמול, פחות מ-12 שעות. ‫תרימי אתמול. ‫מה זה משיח? ‫אז זה הפוך על העמים שפה ברורה? ‫איך כתוב? ‫לקרוא כולם. יש, ‫לקרוא כולם? ‫ולהיות שכם אחד, משהו כזה. נכון? מה? משהו כזה, לעובדה כולם שכם אחד. מה זה שכם? זה שכם אחד. היום העולם הולך לשכם אחד. תקימו מפלגה, איך השם שלה? שכם. יחשבו זה שכם אחד. שכם אחד. פעם, אני זוכר, נסעתי בתל אביב בתקופת הבחירות, הגעתי לאיזה גשר. אני אפילו זוכר את המקום של הגשר. עמדנו שם ברמזור מול הגשר. אתה ברמזור, אתה מסתכל על השלטים, לראות למי להצביע, לראה מי ישכנע אותי. מי שם... 60 שניות שכנע. 60 שניות, 5, כל אחד 10. קיצור, אסתכל על השלטים, כן? 5 שלטים של 5 שלוקות שלונות, וכולם מופיע המילה, אני. לא, יחד. יחד. כל אחד, בכל השלטים, אמרתי, אולי צריך לצלם את זה, זה... כאילו, הקופי רייטר של אותו פרוסה, כן? אמרו לו, אתה רוצה להצליח? תכניס את המילה יחד בפנים, לא יודע איך תכניס אותו יחד. הקופי רייטר של ההוא, אולי אותו קופי רייטר. כן, כן, כן. אבל 5, זה כנראה 5 שנים שלמדו באותו ילד, זה פורמורה כנראה.
אני אמרתי, מה זה נהייתי באותו רגע? אמרתי, אולי הוא לא היה אחד, אבל לפחות הם קולטים את העניין. בקיצור, מכאן תבינו איך זה, שאחד ועוד אחד זה ארבע, ארבע ועוד שתיים זה שמונה, שמונה ועוד אחד זה 12. מדהים, אה? מדהים. הרבנים של ש"ס, מה הדעה שלהם על זה? או שהם לא יודעים. איי, איי, איי. קודם כל, מי הרבנים של ש"ס? אתמול היה לי ממש דיון על זה. לא, אבל זה עם אלי ישי. שאלתי מישהו, בדיוק על השאלה אותי שאלה. זה השאלה שאתה, מה שנקרא, שאלת המיליון דולר. יש לי איזושהי השערה, לא יודע אם השערה נכונה, אני לא בטוח שאני יודע. בגדול, מה שאני יודע, זה שהעסקנים לא סופרים את הרבנים. מורנו, רבנו, עטרת ראשנו, וכולנו ראינו את מופע הבצל, כן? יודעים מה זה מופע הבצל? יש חלק כן וחלק לא. היה איזה מופע שמישהו צילם אותו. שדרי בוכה על פטירתו של הרב עובדיה, אבל לא בא לו דמעות. אז הוא הביא בצל, כדי שיראה לו דמעות. ואז הוא התחיל לבכות, על רבנו, רבנו, והוא צוחק. כאילו הוא צוחק, שם בצל, בוכה, עושה פרצוף של מסכן ובוכה, פשוט צילם אותו בכל המופע, מופע הבצל. זה הסיפור. מה לומר לך? הוא לא בוכה עליו. אני גם יודע משיחות פנימיות שהוא לא בוכה עליו. הוא לא, נשמע לו. כן? הוא סובר אותו. לכן, זה כך קורה. יצאו, אחיי וראי, אתם תהיו שייכים למפלגת שכם אלה. מאחדת. אנחנו מפלגה מאחדת. אנחנו הולכים עם האמת. מאחדת, לא מפלגת, מאחדת. מאחדת שכם. אגב, דבר מאוד מעניין, אחד הדברים המעניינים ב... אני אשאום לכם, זה כאילו לא רלוונטי, אבל מאוד, תדעו לכם, זה מאוד רלוונטי לחיים. יש בעולם כתות, אתם יודעים מה זה כתות? איך מתנהלת כת? יש לזה מדע שלם, עולמי. איך מתנהלת כת? חברה סגורה. חברה סגורה. מנתקים כל אדם מהמשפחה שלו. אומרים לו, אבא שלך רודף אותך, אמא שלך נגדך, אחים שלך בכלל, שייכים ל... כאילו יוצרים נתק מכל... קאט מקצועית, לוקחת את האנשים שלה לגואטמלה, כן? היה אחד ג'ונס, זה הקאט הכי מפורסמת שהייתה בארצות הברית, הוא לקח את למעלה מ-1,000 אנשים לדרום אמריקה, כן? מקום שאף אחד לא בוא תמרח ואף חיי אחד, חיי טבע, חיי אחווה, חיי שותפות, חיי שלום, פפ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 
ניצול מיני, ועריצות, כן? ואז יום אחד הוא יצר התאבדות המונית של למעלה מ-1,000 אנשים. איך הוא עשה את זה? הוא אמר, לדעו לכם, עוד מעט, העולם יחרב, בוא נעמוד בצורה הזה. עוד דקה, העולם נשרף, הניתוק לקח ל-1,000 אנשים את השכל. אתם יודעים מה הניתוק עושה? אם לא היה ניתוק, אולי היה מסוגל. סיפר לי מישהו, עם קאט לב טהור. מישהו פה בצפת סיפר לי. אולי הוא יספר לכם את זה בעצמו. אבל הוא סיפר לי. ואני הייתי שכן של ההוא של קאט לב טהור, של בעל הבית. והוא בא אליי, יום אחד אומר לי, לב טהור זה קאט שעכשיו התפרקה. שברחה לקנדה, ואחרי זה לגואטמלה, ואחרי זה לכל מיני מקומות בעולם, כל פעם עודפו אותה, ברחה מפה. קאט של בעלי תשובה, שצמחה בירושלים. סיפר לי מישהו פה בצפת, שהשכן שלו היה מנהיג הקאט לב טהור. הוא בא אליו יום אחד, אומר לו, שמע, אנחנו כולנו עוזבים פה את זה, את ירושלים, ונוסעים לקנדה. בואו, אני כדאי לך למכור את הדירה, אני יודע מה אני קורא את הדירה, אומר, המדינה נשרפת, נחרבת בעוד שבוע, שבועיים, נחרבת עוד שבוע, שבועיים, אין לה סיכוי כנראה.
למה זה כפירה במלכות השם וזה. כל הקהילה מכרה את הדירות שלהם תוך שבוע, במחירים בהתאם. עלות החפצים נסעה פעולה לקנדה. שם הם מצאו איזה מקום וחיו שם על פי האמת שלהם וחיכו לרגע שהמדינה תשרף. לא נשרפה בינתיים, לא יודע משום מה, לא נשרפה. אבל מתוך, הם רואים שם לא נשרפת, יודעים שהם מכרו את הדירה בחצי מחיר, והם עדיין שם, כי בתוך האמת, בתוך האמת, ששנות קנדה פתאום התחיל לראות שיש שם עושים לנושא, הם ברחו להונדורס, ברחו לגואטמלה, וכאן וכאן זרקו אותם. הניתוק הפך אותם למשוגעים. עכשיו, אחרי הסיפור של ג'ונס, בעולם יש הבנה מה זה כתות. עכשיו, שאתם יודעים, לא כל קאט היא קודת משוגע כמו ג'ונס, יש כתות שהן חצי משוגעות. בימי חילדין נפגשתי כבר בכמה וכמה כתות קטנות, גדולות. ככל שהיא יותר מנותקת מהסביבה, היא יותר משוגעת. יש משהו, קוראים לזה בעגה, משהו מטהר באור השמש. אור השמש, אין יותר מחטא מאור השמש. מה הביטוי? אם יש לי שיגעון בראש, יכול להיות שהקמתי הבוקר ויש לי שיגעון, ואני רוצה לומר לכם אותו, אז רגע שאני צריך לומר לכם אותו, אני רגע חושב, רגע, זה לא יעבור טוב. אני אראה, בוא, אני אראה פה משוגע. ונגיד אני אעיז לומר אותו, תעשו לי כל לכם, מה? נכון? מישהו יגיד לי, מישהו יגיד, כבוד הרב, מה? יצאתי מפה, אני אגיד, וואלה, מה זה טיפש הייתי, מה אמרתי? בקיצור, החברותה תקנה אותי, נכון? הרבה למדתי מרבותיי, מחברה יותר, אני מתמידה יותר מכולם. למה? כי יש מה שנקרא כל המון ככל שדי. אתה אמרת שטות, אנשים יש להם ראש ישר. אם היה נביאים, היה נביאים הם. יש משהו, זו אמירה מסוכנת, כי אז אתה הופך להיות חי מסקלים, כן? לא, זה לא כך, אל תחי מסקלים. אבל כן קשורים. זה, אני הבאתי דוגמה של קאט, סגור סוגריים, פתחנו סוגרנו סוגריים, זה לא נושא קאט, כן? אבל להבין את התופעות העולמיות האלה. התופעות עולמיות, לא תופעות נקודתיות פה, בכל מקום בעולם זה ככה. זה מאפייני קאט, זה עולמי. ואתה יכול, מתחיל קאט, אתה יודע מה קורה, אתה יודע מה יקרה בעוד שנה. יכול להיות יותר, אתה מבין את התהליך. כן? מאפיינים בריאים זה לא קאט. זה חבור. לא חייב את עצבים. יש חבור לא עצבים. בית מקדש זה חבור לא עצבים. משיח זה חבור לא עצבים. מפלגת, שכם אחד. עצבי ראשיים, שכם אחד. שאלות. תדעו לכם שאני הכי שכם אחד, לא הוא. אני שאתה בתוך העולם יש סכנה כאילו ש... אני אבל פסימי כזה, או ממך שאיפות. למה? אחר שלום, להפך, זה המנוע הכי גדול. כשאתה... לראות משיח עכשיו נגיד, זה כאילו נראה כזה... אחי... אם אתה בתוך העולם לא כזה מציאותי. הכי מציאותי בעולם, הכי מציאותי. בעיניי, הכי מציאותי. החלוצים שבנו פה את הארץ, ראו משיח יום-יום ברגבי האדמה. אני אגיד לך יתון מזה. המהפך, המהפך. הם משוגעים, הם מנותקים. הם לא מנותקים, הם ניצחו. החלוצים שעשו את המהפכה, את הקומוניסטים שעשו את המהפכה ברוסיה, הם ראו משיח בלעיניים. הקומוניסטים. הם ראו משיח בלעיניים. הם התאבדו בשבילו. שיהיה עולם שוויוני, שלום, אחווה, לא עושק, לא מנצל, הם ראו משיח מול העיניים. בן גוריון ראה משיח מול העיניים. הם דיברו עליו, מה זאת אומרת, היה ברור להם, שהם מבינים את המשיח. זה פשוט. החלוצים שיבשו, שכבשו את אמריקה, אחרי זה, ברור, מה זה? משיח, שתדעו לכם, משיח זה שפה עולמית. משיח זה מושג עולמי, זה לא, לא מושג יהודי. בגלל זה שלנו, נכון. משיח זה מושג עולמי. בתרבות העולמית יש משיח. לא תרבות היהודית יש משיח.
אנחנו המצאנו אותו, קח זכויות יוצרים, אין בעיות, תרשום. שייך להם פתקת שייך להם אחד. ומה את הסטארט-אפ? אה, אבל איך אחד, אותו אדם שתקעת, זה מה שאמרת, מרון קניבסקי, רק אדם אחד יכול לתקוע את זה. טוב. כאילו, אם החיבור שבעיה... יש לי תשובה, אני לא יכול לומר, מצלמות פתוחות. עד שבוע, עכשיו. עכשיו לחבות. הבנתם מה אתם צריכים להיות? הרב. אז איך אומרים את זה בצורה נכונה? תצביעו לי. לא, מי אני? תצביעו למפלגה, אני רק... קראו לי, באתי. אתם צריכים להיות אמיתי כזה. זאת אומרת, אתם צריכים להיות באמת שאדם מבוטל לעניין. לעבודה האישית שלנו, שבעצם מובילה גם לשם. אבל בסופו של דבר, באדם הוא עסוק בנישה שלו, בקנץ' כאילו, שהוא מחדד כאילו, והוא באמת מרגיש כאילו שליחות כזאת להביא את הטון המיוחד שלי, הלא מתפשר, הכן מתפשר, האוהר, המחבק, אני לא יודע כל אחד שהוא כאילו מותר נקודה רפואית. והוא קנאי לשליחות שלו, הקדוש ברוך הוא שם לו, והוא מרגיש כאילו שהוא, יש לו עכשיו בשורה ש... נכון שיש עוד שלו שדומים, אומרים כמעט אותו דבר, אבל אני אומר את זה באמת, כאילו, הם... תעשי משהו. אבל האמת... ואז איך הוא כאילו מבין שהוא לא יפסיד את האמת מהסיד, כאילו... יש פה ניצוץ מאוד גדול, כאילו, שבאדם מרגיש ש... חולת, כן? ההבנה שלי בגמרא היא נכונה, ולא של הסאטמר. אז איך אני אתחבר איתו? או של החרדים, או של... אני כאילו, זה חידוש שלא נשמע בעולם, אני חייב לחדד אותו, להגיד אותו הכי ברור, הכי מדויק שיש כדי ש... כשנגיד אותו עד הסוף אמיתי, אתה תראה, יהיה לי 30 מנדטים, רק לי. לא, ברור. אבל יש, נכון. ואני לא שולל אותה, אגב. היא נכונה. אני לא בא לומר לך עכשיו, תוותר על האמת שלך, מה שלמדת בגמרא, והתברר לך אמירה שתוספות, ולמדת בחברותה וכו', וזה בסדר. אבל זה חייב לנבוע מתוך הכלל ולהגיע לכלל. אתה אומר, למה יש את החידוש הזה, המיוחד הפלאי? כי החידוש המיוחד הפלאי שלמדתי אותו בגמרא, הוא טוב, טוב, טוב לי וטוב לעולם. אתה אומר, בוא תנסה להגיד אותו לעולם, תקבל פידבק. לא, לא לפי הפידבק. לא, תבין שזה... אני עושה את זה מתוך שאני... למה אני רב איתך? כי אני אוהב אותך, אחי! והאמת זה, בוא איתי! לא כי אני שונא אותך, כי אתה לא איתי. אני רוצה את טובתך, אני מוכן לשכב לרצפה בשבילך. אני אתן לך את כל כספי וזהבי. רק אני אעזור לך, אני אוהב אותך. רק בוא, בוא, תפסיק לעשן סמים. בוא, אני מוכן להשקיע בך הכל. אתה טועה, סמים לא הולך. אבל לא, אני לא אומר בגלל שאני האמת, אני יודע שזה לא טוב, אתה רע, הלך לכל הרוחות. בערך כך. תודה רבה לכם. השם ישמור אתכם, בהצלחה.